חריש, ערב טוב קהל קדוש, בשם השם נעשה ונצליח. אמן. הקדוש ברוך הוא יברך כל הקהל הקדוש שהגיע לכאן בכל הברכות שבתורה ובכל מיני דמיטב, אמן ואמן. אמן. קהל קדוש, תל אגיד לכם ככה משהו לפני השיעור. בפעם האחרונה שהייתי פה והיה שיעור שהוא לא מצולם, הייתי לפני זה עוד פעם אחת פה, זה היה לפני כמה חודשים, לפני כמה זמן זה היה, לפני איזה חודשיים אני חושב זה היה, והתחלתי פה שיעור, השיעור היה בבית הכנסת, איך הוא? המרכזי, והתחלנו את השיעור במשך 16 דקות, פתאום התחיל צבע אדום של האיראנים עם מחשימם, שהם החליטו לשלוח עלינו את הטילים ואת כל הכתבאמים. נפתח בזה שנגיד שזכותו של חמינאי, בעזרת השם, יתאגן עליו, ותהיה נשמעות צורה בצורה ומפתחות, בעזרת השם, מה שהוא עשה לנו פה בפעם האחרונה, ותהיה נשמדות צורה בעזרת השם בגן ציבורי, אמן ואמן, בעזרת השם עוד היום, על מה שהוא עשה לנו בפעם האחרונה ועל הביטול תורה פה, שהיה, שנגיד לכם את האמת, זה היה קטע שהביל אותי מאוד, אני בדרך כלל לא נבעל מזה, אבל בגלל שהכל היה ככה, אז גם כל האנשים שמסביבנו היו ככה בלחץ, ובעזרת השם מאמין שזה יהיה השיעור של התיקון שלו. בעזרת השם אנחנו נגיד שכל הדברי תורה שנאמר אותם היום יהיה, לרפואת ההורים של דרור ושל שאר המשפחה, שיהיה לרפואה שלמה ובריאות איתנה של שלום בן קלפו בעזרת השם, השם ישמרו ויחייהו, ושרה בת ברכה, השם ישמרה ויחייה, ולרפואה שלמה של שמואל בן רוזה, השם ישמרו ויחייהו, וכל הצילום והעריכה שיש לכם פה היום הוא מוקדש להצלחתו של ליאור בן אורלי, השם ישמרו ויחייהו, שלח לו רפואה שלמה ובריאות איתנה שנתרם בעילום שם, שבזכות זה השיעור הזה יועבר לאלפי אנשים ברחבי הארץ והעולם, ותהיה הזכות הזה להגנה ולהצלחה של כל חיילי צהל במהרה בימינו, ולהשבה שלמה של כל החטופים בריאים ושלמים בגופם, רוחם ונפשם, אמן ואמן. קהל קדוש, אני אגיד לכם איזה משהו לפני ההתחלה של השיעור. בדרך כלל השיעורים שאני עושה אותם ומדבר אותם, כמובן שזה מהגמרא, שזה מהתורה, שזה מכל המדרשים שלנו, שזה מהזוהר הקדוש. יש כמה שיעורים, במיוחד השלושה, הארבעה אפילו, שהיו עכשיו, שעשינו אותם, אם זה בהוד השרון, אם זה בחדרה ובשאר המקומות. יש שיעורים שבדרך כלל אני דורש אותם מהחיים, ואז אני מקשר אותם לכל התורה ולכל מה שדיברתי עד עכשיו. כן, אגיד לכם למה. שיעור שאתה דורש אותו ממעשים ששמעת, מסיפורים שהגיעו אליך, זה רק בשביל דבר אחד, והמטרה שלהם היא כבר, היא בשבילי ידועה מראש. אם שמעת איזה סיפור או מעשה שקשור אליך, או שמתקשר באיזושהי דרך עקיפה או ישירה לחיים שלך, זה בשביל שאתה לא תעשה את אותם הטעויות שאנשים אחרים עשו. זה בעצם המטרה של כל התורה כולה. על מנת שלא תעשה לחברך, כמו שילל אמר, מה ששנו עליך, אמר לו הגר בגמרא, זה היה במסכת שבת, אמר לו הגר, מה זה כל התורה? אמר לו, זה כל התורה כולה על רגל אחת. שלא תעשה לחברך מה ששנו עליך, זה בעצם המהות של כל התורה כולה. שמה שאתה לא אפשר עושים לך או מדברים עליך, אף פעם אל תעשה את זה למישהו אחר. אם אתה לא אוהב חד ושלום שגוזלים אותך, אל תהיה גזלן. אם אתה לא אוהב שחד ושלום שמרחלים עליך, מדברים עליך איזה לשון הרע, או אפילו יותר גרוע מזה, הוצאת שם רע, אל תהיה כזה אף פעם לאף בן אדם, וכמובן לאף יהודי או אף יהודיה. כי התורה, כמו שאומרת הגמרא במסכת סוטה, כל המידות בטלו בעולם, מלבד מידה כנגד מידה. אף פעם אל תעשה לבן אדם מה שאתה לא רוצה שיעשו לך. וזה בעצם כל המהות של השיעור של התורה הזה. שאני אגיד לכם, אני הכנתי אותו ובאמת באמת דרשתי במקצתו לפני שנתיים זה היה, אבל הכנסתי בו היום כל מיני דברים שהם לא דיברתי אותם בכל הפעמים האחרונות. וזה שיעור שלעניות דעתי, אני אומר לכם אותה מבלי להתבייש. זו המידה הכי מסוכנת שיכולה להיות אי פעם בבן אדם, שממנה זה שורש רקוב לכל העבירות כולם.
וזה רחוק מלהיות יהודי. זה רחוק. מישהו בן אדם כזה, הוא לא מקיים את המהות של היהדות, גם אם הוא צדיק יסוד עולם, ומניח שלוש זוגות תפילין ביום, וגם אם הוא בנה סוכה הכי מודרת שיש, וגם אם הוא קנה, לא יודע, מה אמרו לי השנה הזאת, את רוק ב-$500, לא יכול להיות צדיק יסוד עולם בכל הדברים האלה. אבל אם אין לו את המידה הזאת, שלפני שאני אומר לכם את המידה הזאת, אני אגיד לכם גמרה משם, שממנה, שהיא גמרה שכמובן שהיא מוכרת, אבל ממנה אתם תדעו בדיוק למה אני מתכוון. שחכמנו, חזל, אמוראים, תנאים, לא היו מוכנים להעביר על זה אפילו, לסדר היום, אם יש לבן אדם את המידה הזאת. הגמרה אומרת במסכת בבא מציעא דף פ"ד עמוד א', וזו גמרה מפורסמת מאוד, גמרה שרובם של האנשים, בין פה, בין בבית, בוודאי לי שהם שמעו עליה, ב-100%, אבל את האמצע שלה ואת הסוף שלה, לא נראה לי שהרבה אנשים באים ומכירים אותה, כי זה, המהות שלה, זה הסוף. ואני אגיד לכם גם עד משהו, ששלמה המלך אומר אותו, טוב אחרי דבר מראשיתו. עכשיו מה אתה בחיים? זה לא משנה. הסוף של האדם, האחרית של האדם, כי טוב אחרי דבר מהראשית שלו. מה תהיה בסוף? זה הכי חשוב. מה אתה עכשיו? זה לא משנה כל כך. כי החיים הם דינמיים, הם, איך אני אגיד, אתה יכול לבוא ולשנות את המצב שלך, בין פה בארץ, בין בעולם הבא של השם, כערף עין. וזה המהות של השיעור תורה הזה, על מנת שנשתנה. אני לא מתכוון חד ושלום, לא לרמוז על אף אחד, לא לפגוע באף אחד, לא באופן אישי, לא באופן שהוא כללי. ישבו לפניי הרבה אנשים שהם לא שומרי תורה ומצוות, רחוקים, חילונים, חרדים, אסורתיים, אחד כזה או אחר. פה בשיעור אני אומר את מה שהתורה אומרת. אחרי השיעור לא משנה לי מי זה הבן אדם שהוא עומד מולי, בין אם הוא עושה יותר למען השם או פחות למען השם, זה לא משנה. התורה אומרת את הדברים, אותו אני חייב לאהוב. הגמרא אומרת ככה, שיום אחד רבי יוחנן, שהוא היה גדול הגדולים, ענק שבענקים, שהתורה מדברת עליו אין סוף, אומרת הגמרא במסכת בבא מציעא דף פ"ד, שהוא היה רוחץ בנהר. והבן איש חי כותב עליו שהיה לו פאות ארוכות, כותב את זה בבן יהוידע, פאות ארוכות, יפות, אבות, עד שהוא היה נראה כמו אישה, יפה כמו אישה. ויום אחד הגמרא אומרת שרבי יוחנן היה רוחץ בנהר ועובר לא איך אומרת שם הגמרא, לפני שהוא נהיה ריש לקיש, שמעון בן לקיש, שהוא היה ראש השודדים. עכשיו, ככל שבן אדם, ככה אומר שער האהבה באורחות צדיקים, מי שיש לו תאוות ממון יש לו גם תאוות נשים בדרך כלל. מי שאוהב נשים, חס ושלום, אוהב גם כסף. בדרך כלל זה בא ביחד. מי שיש לו כמיהה לזה, יש לו גם כמיהה לזה. אז כמו שהוא היה עושה כל מיני דברים שהגמרא אומרת אותם, גם היה אוהב נשים. אז הוא ראה, בעיניים שלו, הוא ראה אישה, אישה יפה. כי רבי יוחנן היה מאוד יפה. יפה כמו אישה. אומרת הגמרא שהוא קפץ בקפיצת יעף אחת ונכנס לתוך הנער עם הבגדים, עם הכל. השתובב עליו רבי יוחנן, תפס אותו ריש לקיש וחשב שהוא אישה. אמר לו, מה זה? אתה אישה? מה זה? אתה יפה כמו אישה? אמר לו, אני יפה כמו אישה, אבל איזה כוח יש לך? איך קפצת מפה לפה? זה ממש רחוק. תראו לכם שבכוח של התאומה יש כוח אדיר מאוד מאוד מאוד. כוח של התאומה יכול לסחוף את הבן אדם לאיזה מקום שהוא רוצה בארץ ובעולם. כוח הקדושה אין לה כוח כמו התאומה. אבל אם בן אדם, ככה כותב הבן איש חי, משתמש בכוח של התאומה שלו, גם בקדושה, הוא מצליח. וזה מה שעשה גם ריש לקיש. אמר לו, תראה, אם אתה תחזור בתשובה כמו שאני ואתה הכרנו, ככה אומר המדרש, שרבי יוחנן וריש לקיש למדו באותו תלמוד תורה שהם היו קטנים.
רק זה עזב להיות ראש השודדים, וזה הלך להיות ראש האמוראים. זה ראש וזה ראש. ישב איתו, עמד איתו, סליחה יותר נכון, באותו נער, אמר לו, תראה, אתה רואה אותי יפה? יש לי אחות בדיוק יפה, בדיוק כמוני. אם אתה תחליט שאתה חוזר בתשובה, אחותי שלך, אתה מתחתן עם אחותי. אמר לו, באמת? אמר לו, כן. אמר יש לקיש, אתה יודע מה, יאללה, אני חוזר. חוזר. זה סיפור שכולם מכירים אותו. ריש לקיש היה יושב אצל רבי יוחנן אחרי שהוא ניסה לאחותו, ורבי יוחנן היה רבו, לימד אותו משנה, תלמוד, הלכה, קבלה, מה שאתם רוצים. הם ישבו ולמדו תורה ביחד, הוא היה חברותא שלו, הוא בא ולימד אותו הכל. אותה גמרא אומרת, שזה אנשים קצת לא מכירים, שרבי יוחנן היה יושב ולומד איתו גם הלכות תומה וטהרה, שזה אחד הנושאים הכי קשים בכל השס. היה יושב ושואל אותו, פעם זה היה משהו שהוא נפוץ, שכלים שאתה מכין אותם, הם ראויים לקבל תומה. מתי הוא ראוי לקבל תומה הכלי? תומת נידה, יכולה, יש בזה הרבה סוגיות. אמר לו, מתי הכלי הזה ראוי לקבל תומה? איזה כלי? אומרת הגמרא, פיגיון, רומח, כמו של איך הסרט הזה עכשיו יצא, הגלדיאטור, שהוא זורק, כזה פיגיון. מתי הוא ראוי לקבל תומה? רבי יוחנן שואל את ריש לקיש, שהוא שלם, סיימו לרתך אותו, להבריג אותו, או אחרי שהדבילו אותו. אנחנו, כולנו, שאתה מקבל כלי חדש, כתוב מאחורה Made in China, מה אתה הולך לעשות? להדביל אותו. למה? שהיהודי יסיים את המלאכה. ברגע שאתה מסיים את המלאכה היהודי, הכלי הזה קשר. למה? כי היהודי יש בו את הרוח של התארה, הגוי הזה עשה את זה ברוח של תאומה, ברגע שאתה מדביל את זה, זה נגמר. ככה כותב הבן איש חי. שאל אותו, רבי יוחנן, מתי הכלי הזה ראוי לקבל תאומה? מתי שהוא? סיימנו להרכיב אותו, או אחרי התבילה? רבי יוחנן אומר, מתי שמדבילים אותו. ריש לקיש אומר, מתי שסיימו להבריג אותו. מה אמר לו רבי יוחנן? שודד יודע בענייני שוד. זאת אומרת, מי שמדברים איתו עם סכינים, בגלל שאתה היית פעם שודד, אתה יודע, אתה כבר מכיר את ההלכות של הלכות סכינים. אתה היית פעם שודד. אמר לו רבי יוחנן, לריש לקיש את זה בצורה של צחוקים, לא בצורה, המפרשים בעין יעקב אומרים שבגלל שהוא היה רב חבר, הוא לא רק היה רב, הוא גם היה חבר, יכול להגיד לו כל מיני עניינים של בדיחות אגם. ריש לקיש נפגע, אתה מזכיר לבעל תשובה את העבר שלו? אתה לא מתבייש? בעל תשובה אסור להזכיר את העבר שלו. אומר הרמב״ם, לא תונו איש את עמיתו, מה זה עונה הדברים? שאתה מזכיר לבעל תשובה את העבר שלו, את מישהו היה פעם. אל תשכח מאיפה באת, פעם היית במועדונים, פעם היית עושה... אסור להזכיר לבעל תשובה את העבר שלו. ריש לקיש נפגע, מה הוא אומר לו? וזה השיעור שלנו רבותיי, תקשיבו טוב. נעלב ריש לקיש ואמר לרבי יוחנן, אם כך, מה הועלת לי? תגיד לי. פה קראו לי ראש. פה הייתי ראש השודדים. עכשיו אני פה גם ראש. כאן קראו לי רבי שהייתי רב של השודדים, ועכשיו קוראים לי רבי. תגיד לי, מה הועלת לי? מה עשית בשבילי אז? אם אתה עכשיו אומר לי ואתה מזכיר לי את העבר שלי על הסכינים. מה קרה עכשיו? רבי יוחנן נפגע. למה הוא נפגע? אני אגיד לכם. חיתן אותו עם אחותו. עשה אותו רבי. לימד אותו תורה, היה החברותא שלו, ובגלל טעות אחת קטנה, שרבי יוחנן לא התכוון לפגוע בו, מה הוא עשה? שם על הכל איקס. ריש לקיש. זה לא נגמר. אומרת הגמרא, ריש לקיש נהיה חולה. באה אחותו של רבי יוחנן, לרבי יוחנן, אמרה לו, יא חביבי, תמחה לו. מה אתה רוצה שאני אלמנה? והילד הזה, הילד, הבן שלו, של ריש לקיש. מה אתה רוצה שהוא יהיה יתום מאבא? תמחה לו. מה אמר לרבי יוחנן? לא. לא מוחה לו.
אומרת הגמרא, ריש לקיש נפטר. נגמר. הקפיד עליו רבי יוחנן, ריש לקיש נפטר. הביאו לפניו את רבי אלעזר בן פדת, שיהיה חברותה שלו. כל קושייה שהוא מקשה עליו, אמר לו, כן, כן, הרב, זה נכון. כל קושייה, עוד קושייה, עוד קושייה, הוא אומר לו, כן, הרב, זה נכון, התירוץ שאמרת נכון. פתאום רבי יוחנן קפץ מהכיסא ואמר, איה אתה ריש לקישה? איפה אתה ריש לקיש? שעל כל קושייה שהייתי מקשה עליך, היית נותן לי 24 תירוצים. רבי יוחנן נכנס לשיגעון, איבד את דעתו, בגלל שריש לקיש נפטר. מה? איבד את דעתו, רבי יוחנן, התפעלו לב חכמים, רבי יוחנן נפטר. בדיוק, שאלו. תגידו לי, למה הוא לא מחל לו? רבנו, נדב, למה הוא לא מחל לו? מה הבעיה? צריך להעביר על המידות. מה קורה פה? חס ושלום. גאווה, מה פתאום, רבי יוחנן. כליל השלמות, אה? כן. תעביר. בדיל ויעבור. מה קורה פה? מה הבעיה? לא, לא, לא הבנתי את זה. תעביר. שאמר לו רבי יוחנן, מה הועלת לי? סליחה. שריש לקיש אמר לו, רבי יוחנן, מה הועלת לי? מה רבי יוחנן אומר לו? הרי הועלתי לך שקירבתי אותך לכנפי השכינה. לא מספיק? שקירבתי אותך לקדוש ברוך הוא. שמעתם מה הוא אמר? שמעתם מה הוא אמר? שורש כל העבירות שבעולם, כפיות טובה. לא יכול להיות שבן אדם מגיע להשגות רוחניות, טובות, ענקיות, אורות, כמו שאמרת לו, עליונים. אין דבר כזה שבן אדם מגיע לזה עם כפיות טובה. לא יכול להיות. כי שורש כל היהדות זה הכרת הטוב. כל היהדות, השורש שלה, זה הכרת הטוב. אני שאלתי את עצמי. הרי כל השמות שכתובים לנו בגמרא, כל התנאים, כל האמוראים, הסומוראים, שם שלו כתוב, הוא יכול להחיות מתים. תחיה אותו. תחיה אותו, רבי יהושע בן לוי. חיית הבן שלו, רב יוסף, בגמרא. תחיה אותו. למה אתה לא מחיה אותו אז? סליחה שאני ככה אומר את זה, בלי שום קשר אליו. ריש לקיש, אני עפר לאפר של רגליו. וכמובן שרבי יוחנן. אבל לאחר שחקרתי בדבר, גם באורחות צדיקים, ואני ראיתי את זה, ואני נדמתי מהלשון שלו שהוא אומר, תדעו לכם את זה לכל החיים. מי שלא משתנה בדבר הזה, כפויי טובה, אין להם תקנה. מי שהוא כפוי טובה, זה בן אדם שלא יכול לתקן שום דבר. כי אם אתה כופר בטובה שחבר טוב עשה לך, חבר טוב היה איתך, חבר טוב שמר עליך, חברה טובה הייתה איתך ברגעים הקשים, הקשיבה לך באוזן קשבת, לפעמים זה לא כסף. לפעמים זה לא אוכל שבן אדם בא אליך אפילו, אבל היה איתך, הקשיב לך, הציל אותך, כל שכן שהציל אותך, ואתה כופר בטובתו, דע לך, אתה בן אדם בלי תקנה. הדבר הכי חשוב ביהודי, ואני אחזור על זה בכמה פעמים כל השיעור הזה, היא שיהיה לך הכרת הטוב. שתכיר טובה למי שעשה איתך טוב. אני אומר לכם, משתבח שם מולד, שאני מסתובב, אמרתי לכם, בקהלים רבים, ויש לי גם חברים טובים ומשפחה, השתבח שמולד בלי עין הרע. יש משהו אחד שאני לא יכול להכיל בבן אדם. אני יכול להכיל הרבה דברים שהוא, אבל אני לא יכול להכיל, אני באופן אישי אומר לכם את זה, כפיות טובה. לא נראה לי שיש פה מישהו בתוך החדר שלנו, הקהל, שיכול לחיות במחיצתו של בן אדם, שכל מה שאתה עושה בשבילו, זה אף פעם לא טוב לו. כל מה שאתה עושה בשבילו, הוא כופר בטובה שלך. מה זה כפיות טובה? כפיות טובה זה כאילו אני לוקח כלי, דלי אפילו, ואני כופה את זה על הדבר שעשיתי בשבילך. אני כופה, אני מעלים את זה מהעיניים. ברגע שהעלמת את הדבר הזה מהעיניים שלך, ואתה לא מאמין
שאני באתי ועזרתי לך. עוד מעט אתם תראו, בעזרת השם, במהלך השיעור, על כמה דברים אני מדבר אותם, שאני אומר לכם את זה ככה, שדוד המלך בא והוא מדבר על הדבר הזה, של הכפיות טובה, שהוא ממש מי שילמד ויקרא את הספר הזה, הקדוש שבישראל תהילים, יראה קודם כל את עצמו בכל התהילים. דוד המלך הוא לפי הסוד, יש בו הרבה הרבה מהנשמות של כל עם ישראל, וכל מה שיהודי עתיד לעבור או עבר אי פעם, דוד המלך כבר עבר את זה, בשבילנו. ומי שילמד את זה ויראה את זה, דוד המלך פשוט בוכה שם, ואומר לקדוש ברוך הוא, תקשיב, הושיע אדוני כי גמר חסיד, כי פסו אמונים בבני אדם, אני לא יכול להאמין יותר בבני אדם, הקדוש ברוך הוא, תעזור לי. איפה הכי כואב לו, לדוד המלך, שהוא בא לשם יתברך ואומר לו, הקדוש ברוך הוא, אני יכול לספוג הכל, אבל גם איש שלומי, מה? גם איש שלומי אשר בטחתי בו, אוכל לחמי, מה הוא עשה? דרך עליי, גדיל עליי עקב, אני יכול לספוג הכל, אבל בן אדם שהוא כפוי טובה, איך יכול להיות? ואז הוא אומר שמה, תקים אותי והשלמה להם וכו', אבל אני לא יכול לסבול את הדבר הזה. ומה הוא אומר להם? אדם בעיקר ולא יבין, נמשל כבהמות נדמו. תדעו לכם, יש חוכמה בחיות. פיל יכול בתאילנד, יקלו על הסל, קפיץ חגולים, עשה לך הכל. הוא חכם, יש חוכמה. בינה אין לה חיה. שהצ'יטה עכשיו רואה את הזברה עוברת, היא לא יכולה להגיד, רגע, אני אעצור. בני אדם יכולים. בן אדם יכול לעצור את החיים שלו. אבל אם הוא לא מבין שהוא אדם בעיקר, והוא יקר, ולא יבין, הוא כמו בהמה, נמשל כבהמות. אל תהיה בהמה, תהיה בן אדם. קדוש ברוך הוא נתן לך גם חוכמה, גם בינה וגם דעת. בינה להבין את מה שאתה רואה, גם חוכמה. וגם לדעת להוציא דבר מתוך דבר. לכן, בשיעור הזה היום, אנחנו בעזרת השם נשתדל להוציא דבר מתוך דבר, שאנחנו לעולם לא נהיה כאלה. ואיך אנחנו עושים את זה? בעזרת השם, בשיעור עצמו. ואומר הבן שלו, שלמה המלך, וראיתי כי אין טוב מאשר ישמח האדם במעשיו, כי הוא חלקו, כי מי הביאנו לראות במה שיהיה אחריו. נגיד לכם שלא סתם שמתי את הפסוק הזה פה. במה אדם הכי שמח בעולם, אתם יודעים? במה אדם יכול להיות הכי שמח בעולם? אל תפחדו לענות תשובות. יפה מאוד, זו התשובה. בן אדם הכי שמח בעולם, בילדים שלו. וראיתי כי אין טוב מאשר ישמח האדם במעשיו. מה זה המעשיו? הילדים, כי הוא חלקו, כי מי הביאנו לראות במה שיהיה אחריו. השיעור הזה היום פה, זה שיעור שהוא לרפואת הורים. עכשיו, אני אגיד לכם את זה גם בסוף השיעור, שילד בא ועושה שיעור לרפואת ההורים שלו, כי הוא יודע שבתורה ובזיכוי הרבים יש הרבה כוח, לרפואה ולבריאות איתנה, ושהוא בא ועושה את זה, זה מראה שהוא לא כפוי טובה גם. זה מראה שבראש ובראשונה זה לא כפויות טובה. שהוא מקבט אנשים והוא משקיע ומביא ועושה והוא נותן, זה מראה עליו שהוא לא כפוי טובה. זה מראה עליו שיש בו את ההכרת הטוב להורים שלו. וגם אני אגיד לכם משהו תכף בהקשר של זה, אבל לפני זה, אני רוצה שתדעו משהו. שהגמרא אומרת את זה. בעבודה זרה, דף A, אמר להם משה רבנו לישראל, כפויי טובה אתם, בני כפויי טובה. ולמה אמר להם בני כפויי טובה? אומר, לרמוז לך שטבוע בכל יהודי כפיות טובה, וכל מלחמתו היא לדחות מידה רעה זו ממנו. מכל היושבים פה, כולל אני הראשון, יש בנו את המידה הזאת שנקראת כפיות טובה. זה לא יעזור. זה משהו שאי אפשר לקחת את זה מאיתנו. למה?
כי מי שיודע מי זה אבא שלנו? אברהם אבינו, אבל יש עוד אחד לפניו, מי זה? האדם הראשון, יפה מאוד. אתם רואים, אתם חזקים. האדם הראשון, יפה מאוד. אומר הנביא עמוס, על שלושה פשעי ישראל ועל ארבעה לא אשיבנו. מה זה השלושה פשעים האלה שלא אשיבנו? חטא העגל, חטא המרגלים, חטא האדם הראשון. שלושתם זה כפיות טובה. האדם הראשון אמר, האישה אשר נתת עמדי, המרגלים אמרו על הארץ שמה? אוכלת יושביה וכולי, וחטא העגל, קיבלתם את התורה ועכשיו אתם עובדים, עבודה זרה. שלושת הפשעים האלה, למה אני אומר פשעים? כי כפיות טובה לפני הקדוש ברוך הוא זה פשע. זה לא אבון, זה לא בשוגג, זה פשע. ואחד הפרמטרים לבדוק אם אתה בן אדם, זה, אני ראיתי את זה, זה במדרש תנחומה, מופיע. אחד הפרמטרים לבדוק אם אתה בן אדם שהוא כפוי טובה או לא, זה מה שהמדרש תנחומה אומר, תקשיבו טוב. יבוא המלא כפוי טובה ויפרע מעם כפוי טובה. שמישהו כפוי טובה שולח אליו הקדוש ברוך הוא כפויי טובה להיפרע ממנו. שמעתם? עם ישראל היה כפוי טובה לקדוש ברוך הוא. מה עשה? שלח אליהם מישהו שהוא גם כפוי טובה. מי זה? המלאק. להילחם בהם. אתה יודע מה הפרמטר אם אתה בן אדם כפוי טובה או לא? תראה אם יש סביבך אנשים כפויי טובה, שעושים לך מרמרה בלב, שעושים לך את המוות, שלא מעריכים אותך באמת, אפילו שאתה בן אדם טוב, אתה עוזר להם, אתה נותן להם, תראו לכם שכל העבודה הכי גדולה של יהודי אי פעם זה חשבון נפש. חשבון נפש טוב שהוא עושה. בן אדם שיודע איפה הטעויות שלו ובמה שהוא טועה, זה בן אדם שהוא גדול. בן אדם שהוא אומר שהוא אף פעם לא טועה, זה הבן אדם הכי קטן שיש בעולם. ראינו את אחד המנהיגים שלנו לפני כמה זמן, הכל בסדר? ראינו את אחד המנהיגים שלנו לפני כמה זמן, זה היה בטלוויזיה, ואני מצטער שהוא היה המנהיג שלנו אם הוא ככה ענה, שאלו אותו, אם היית נולד עכשיו עוד פעם, מחדש, היית עושה את אותם הדברים שעשית עד היום? בלי לטעות, הוא אומר, הייתי עושה את אותם הדברים שעשיתי מאז שנולדתי ועד היום, כי אני אף פעם לא טועה. אתם יודעים, יש אחד בעולם הזה שהוא אף פעם לא טועה, זה הקדוש ברוך הוא. כי אפילו בשביל להיות צדיק גדול, שבע יפול, צדיק וקם. שבע פעמים צריך לפעול. הגמרא אומר זה, שזה כנגד שבע השמות של היצר הרע. ששבע פעמים צריך ליפול בשביל להיות צדיק וגדול וענק. ומי לא טעה? מי לא טעה? אז אתה אומר שאתה לא טועה. לא טועה, זה מידת גאווה של הכפיות טובה. עכשיו אני אגיד לכם משהו. אם לא הולך לך משהו בחיים, הכל תקוע לך, הכל לא מסתדר לך, הכל לא בסדר אצלך, קחו עצה טובה ממני, קטנה. ממני הקטן, לך תראה במי פגעת, לך תראה למי ישבת רעה תחת טובה שהוא עשה לך, לך תראה מי מקפיד עליך, לך תראה מי יושב עצוב בגללך ואתה שמח, לך תראה מי גרם לך להיות עשיר ובעצב שלך ובדברים הלא טובים שעשית בשבילו גרמת להיות עני בנפש, לך תסתכל במי פגעת ושתמצא אותו, תפייס אותו. כי אצל הקדוש ברוך הוא, תעשה הכל. אבל אל תפגע בילדים שלי. כל אבא פה, אמא, יגידו לך, תעשה בי מה שאתה רוצה, תפגע בי מה שאתה רוצה. אבל בילדים שלי, תיזהר לפגוע. זה גם מה שהגמרא אומר במסכת יומא. שאתה יכול לעשות הכל לקדוש ברוך הוא, במרכאות הכל. מגיע יום כיפור, בדלווה יעבור, בינינו לבין השם. אבל ברגע שפגעת בבנים שלי, אומר הקדוש ברוך הוא, יום כיפור לא מחפר לך על זה, עד שתפייס את חבר שלך. ואני אומר לכם את זה. שלכו תסתכלו טוב במי אתם, חד ושלום, פוגעים בו. כי זה אומר
אחד ה... אני אומר לכם, אחד הספרים הגדולים שיש לנו, חובות הלבבות. הבנו, אחיה, הוא כותב, שאחד הדברים שסוגרים לאדם את המזל בשמיים ואת כל השפע, זה אם הוא פוגע בבני אדם. יותר מכל הדברים שיש. מה שמביא צרות על הבן אדם, זה אם הוא פוגע באנשים. אם הוא עושה להם רע. אם הוא לא עושה להם טוב. אם הוא גורם להם ממש רע. ואני אתן לכם דוגמה, שבאמת עוד איזה שתי פרשות, אנחנו התעכל בזה. אבל היום אנחנו, בלי נדר, נלמד את זה קצת לעומק. אומר לבן הארמי ליעקב, בזמן שיעקב לוקח את שתי הבנות שלו, את רחל ולאה ואת הנכדים ואת כולם, ואת הילדים שלו, ובורח. אומר לבן הארמי ליעקב שהוא פוגש אותו, ואומר לבן ליעקב, מה עשית ותגנוב את לבבי? תגיד לי, למה הלכת בי להגיד שלום? כמה שנים אנחנו כבר ביחד? איך עשית לי את זה? איך ככה ברחת לי? למה לא נתת לי להיפרד מהבנות? ותגנוב אותי ולא הגעת לי? אומר לו יעקב, אני גנבתי? ולא נטשתני לנשק לבניי ולבנותיי, לפחות היא נותן להם שתי נשיקות, ככה ברחת באמצע הלילה, לא אמרת לי כלום? ותגיד לי, אחרי כל מה שהיה בינינו כל השנים, למה גנבת את אלוהי? למה גנבת לי את, את האלוהים שלי? הוא אומר לו. מה יעקב אשר צריך להגיד לו? אלוהיך ולא אלוהי, מה יש לנו שניים? מה זה זה? תראו מה עונה לו. יעקב אומר לו, אם אשר תמצא את אלוהיך, לא יחיה. אצל מי שתמצא את זה מהילדים שלי פה, באחד האוהלים, אני אומר לך, אם תמצא את זה, לא יחיה. כי אצלי אין כזה דבר כפוי טובה. לא תמצא. לא יכול להיות שיצא מהזרע שלי, ילדים כפוי טובה. ומי שגנב לך את זה, לא, שעדיף שלא יחיה. אומר לו את זה יעקב אבינו אחרי ש-22 שנה הוא גר אצלו. אוכל, שתייה, לנה, הכל. אמר לו, תקשיב, אני בטוח שמי שיצא ממני לא גנב. אין דבר כזה. אני חילך אותם, אסור לגנוב. ואמר לו, נגד אחינו, הכר לך. מה זה הכר לך? רמז לו על הכרת הטוב. יש לי הכרת הטוב אליך. אפילו שגנבת אותי 10 מונים. אפילו ששיקרת לי עם שתי הבנות שלך. אפילו שעשית לי, מה שעשית לי, עדיין יש לי הכרת הטוב אליך. זה השורש של היהדות. זה יעקב אבינו. אמר לו, מה עמדי וקח לך, ולא ידע יעקב, כי רחל גנבתם. מי גנב ללבן את כל הטרפים והעבודה זרה? פסלים כאלה קטנים, מי זאת? הבת שלו. עכשיו אני אגיד לכם משהו. מה אומר האשכול יוסף? ספר, אין דברים כאלה. הוא מביא את הזוהר הקדוש. הוא אומר, תדע לך. שרחל נפטרה מן העולם בגלל שהיא פגמה בכיבוד הורים. ועל כיבוד הורים כתוב למען יאריכון ימיך. מהן, מכן, אתה שומע עליו, שמי שלא מכבד את הוריו, מתקצרים יבם השם ירחם. מי שמבזה אותם, מי שמשפיל אותם, מי שלא מעריך אותם, חס ושלום. הדרך לפה, חבר, אח יקר, הלך עכשיו, הזכיר דירה. מי בא לחתום לו ערבות? אבא שלו. מי חתם פה לאחד החברים שלו ערבות בפעם, בזמן האחרון, יגידו לי? רק אבא יחתום לך ערבות. רק אבא ייקח אותך. רק אבא יהיה איתך. רק אמא תשמע אותך. רק אם היו לך ערבים כל החיים. הם יהיו איתך באש ובמים כל הזמן. לא אף חבר, לא אף חברה. לא אף רב, לא אף אחד. שיש שרה לאדם, לאן הוא הולך? הוא הולך להורים שלו. כי הם היחידים שהיו ויהיו תמיד בשבילו כל החיים. ואומר האשכול יוסף, אתה יודע במה רחל נפלה? בכיבוד הורים. היום ילדים חוזרים בתשובה. שנה, שנתיים, חודש, חודשיים, הוא טרי. הוא מחליט שהוא לא אוכל אצל אמא שלו יותר. שובר לה את הלב.
הוא שובר לאבא שלו את הלב, שהוא אומר שהוא לא מגיע להם יותר לארוחות שישי, כי הוא חזר בתשובה. אז הוא שובר את הלב. זה לא דרכה של תורה. זה לא דרכה של התורה לעשות ככה להורים. אפילו שהם רחוקים מתורה ומצוות. אפילו שהם לא שומרים תורה ומצוות. אפילו שהם עבריינים כמו לבן הארמי הארמומי. לא שוברים להורים את הלב. הוא רוצה להחזיר את אבא שלו בתשובה, כמו שרחל רצתה לעשות. די אבא, מספיק עם העבודה זרה הזאת, רצה להפריש אותו מהעבודה זרה. במילים שלנו היום, שברה לו את הטלוויזיה בבית, אמרה לו, די עם הכדורגל, נמאס כבר, הרקת אותנו. שברה לו את זה. והיה עבודה זרה, סליחה שאני אומר את זה, לא עושה הבדלות, באיכות. לא הייתה עבודה זרה רגילה. היית מדבר עם הפסל, הפסל היה עונה. היית מדבר, אנשים, הכל היה, הוא היה מגלה לך את העתידות. מה זה ויוגד ללבן? איך הרי לבן ידע שיעקב אף לו מהבית? מי אמר את זה? העבודה זרה גילתה לו. שהוא ברח עם הילדים, לאן? גם זה גילתה לו לאן? עבודה זרה של פעם זה לא היה. ורחל אמרה לו, די אבא מספיק, אז מה היא עשתה? גנבה לו את זה. ומה קרה? נפטרה. למה אומר הזוהר? בגלל ש... פגמה בכיבוד הורים. קשה להגיד את זה, כי היא קודש קודשים, רחל. היא קודש קודשים, היא לא יכולה לעשות את זה. אבל אני רוצה לתת לכם את זה דוגמה מהחיים שלי האישיים. שתיקחו את זה מתכם, את זה בעזרת השם, את המעשה הזה לכל החיים, וזה יהיה לכם פרמטר טוב לכל דבר. לפני 7 שנים, אחד החברים הטובים שלי, של 30 שנה, מהמעון אני איתו, אמר לי, הרב, אני רוצה שתבוא איתי לפגישת עסקים. אמרתי לו, באיזה עניין? אמר לי, עניין של, אני הולך לעשות עסקה של נדלן. דור, תקשיב צדיק. אמרתי לו, אתה יודע שאני לא מבין בזה כלום. אמר לי, נכון, אתה לא מבין בנדלן, אבל אתה מבין באנשים. אני רוצה שתגיד לי מה אתה אומר על האנשים האלה. אמרתי לו, טוב, השם יהיה בעוזרנו, אני לא רואה נסתרות, ואין אצלי את הדברים האלה, אתה יודע? אמר לי, אני יודע. הלכתי איתו, זה היה ב... ארומה, הקשר, זה היה בראשון לציון, ישבנו שמה, אחרי כמה דקות הגיעו 2 ברנשים על טימקס, רון רון כזה, אתה יודע, חנו אותה ככה בפוזה, זה ירד עם הקסדה ככה, הוא ירד עם הקסדה ככה, זה לא הפתיע אותי כל כך, כי אני לא מתרגש מהדברים האלה. היה אחד שהוביל את הפגישה, זה היה הברנש הגדול, אחריו יש את השותף שלו, הברנש הקטן. הוא מוציא מהטלפון שלו 7 אייפונים. טק, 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 טק. שם אותם אחד ליד השני. אמרתי, מה, לא הבנתי מה הפוזה הזאת, אבל הכל טוב. במהלך הפגישה, מעבירים את הדפים, אני מסתכל, החבר שלי מסתכל, השותף שלו, מסתכלים על החוזה, מסתכלים על הזה. חבר שלי, בשבעה חודשים או 5 חודשים, אני כבר לא זוכר, אמור להרוויח 250,000 שקל. נקי. עסקה טובה. השקעה, קבל כסף. תראו, מצוין, כל הכבוד. תקשיבו טוב. מעבירים את הדפים. מעת השם יתברך. מעת השם. מי מצלצל לבחור הזה? 7 טלפונים. 7 על אותו קו. מי מצלצל? אמא שלי היקרה, אמא שלי היקרה, אמא שלי היקרה, בכל 7 אייפונים. מה הוא עושה הברנש? מסנן, טק, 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 טק. עוד פעם היא מתקשרת. מה הוא עושה? מסנן, טק, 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 טק. עוד פעם היא מתקשרת, נדם, עוד פעם. מה הוא עושה? מסנן, חצוף. טק, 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 טק. פעם רביעית היא מתקשרת, אני לא יכולתי כבר, אמרתי לו, תקשיב, תענה, לא נעים, אמא שלך. באמת, אחילק, תראה, הוא כולי קרה משהו. לא, לא קרה כלום, הרב. עונה, עכשיו, אני לידו, אני שומע מה היא אומרת לו. רק הפרה, מה קורה? טוב, מה קורה? טוב, אתה שומע, למה אתה לא עונה לי? דאגתי לך, כלום אתה מול האופנוע וזה, הכנתי לך גם צ'יפס, עם שניצל, אמרת שתבוא, לא באת, דאגתי לך, איפה אתה, מה איתך? ואני שומע אותה עוד שנייה, אתה יודע, בהיסטריה, בדאגה, 4 פעמים הוא לא עונה לה כבר, חשבתי קרה משהו. לא, אמא, את שומעת, אני פה, אני באמצע הפגישה, אני אדבר איתך, טוב, ביי, ביי, ביי. ניתק את הטלפון. הכל ממשיך כרגיל בפגישה. לא קרה כלום. את
תקשיבו טוב רבותיי, סיימנו את הפגישה, החבר שלי בא אליי. אמר לי, רבנו, מה אתה אומר? מה בפיך? אמרתי לו, אני אגיד לך מה שלמה המלך אומר. אומר לי, מה אומר? כל המשיב רעה תחת טובה, לא תמיש רעה מביתו. אמר לי, מה? אמרתי לו, תדע לך, אם הבן אדם הזה מחר את אמא שלו, את הכבוד שלה, בשביל 250,000 שקל שאולי תרוויחו, אותך הוא ימכור 5 שקל. תזכור מה אמרתי לך. מה רבנו, אתה רציני? ברור, אמרתי לו. מי שאין לו הכרת הטוב וכפיות טובה וכבוד להורים שלו, הוא בן אדם מסוכן. אם ראית אישה כזאת, שהיא מתנהגת ככה להורים שלה, אל תתחתן איתה. אם ראית גבר כזה שלא מתנהג יפה להורים שלו, לא מכבד אותם, אל תתחתני איתו. כי אם אותם הוא לא מכבד, ואותם הוא לא מוכיר, מי את בשבילו? מי את? אם אותם היא לא מוכירה, ואותם היא לא מכבדת, ובאים היא מזלזלת, מי אתה בשבילה תהיה? לא משנה כמה יעלומים, ווגאס תיקח אותה, והוואי ושמוואי, זה לא יעזור. כי מה שהם השקיעו בה, אתה לעולם לא תשקיע. מה שההורים שלו השקיעו בו, את בחיים לא תשקיע בו גם עוד 1,000 שנה. ואם להם את כפוי הטובה, ואם להם אתה כפוי טובה, איזה הכרת הטוב יש בך? כי מישהו בן אדם כפוי טובה, ואין לו הכרת הטוב, הוא לא פחות ולא אחר. התורה קוראת לו, בן אדם מסוכן. מה רבנו, אתה בטוח? הוא אומר לי. 100%. הרב, אבל זה 250,000. 250,000%. הרב, ב100%. ומה קראת לי? נדלה, אני לא מבין, אמרת, נכון? עצה טובה, אני לא קובע לך. רב לא קובע. אף פעם. אם אתה הולך לרב שקובע, דע לך, זה ראש קט, זה לא רב. רב לא קובע. רב נותן עצה. אם הגעת לרב שמחליט לך על החיים, איך יקראו לילדים שלך, רק הוא יישב סנדק, אתה תאכל רק מה שאני אוכל, רק מה... זה לא רב, זה קט. זה לא רב. אני לא מחליט לך. אתה חבר כמו אח שלי. אני רואה בך כמו אח שלי, אני גם לא הרב שלך, אני חבר שלך. כמו חבר אני אומר לך, מי שמתנהג ככה הוא בן אדם מסוכן, להתראות. והלכתי. הוא לא סגר איתם את העסקה. אחרי איזה חצי שנה עובר, הוא שולח לי, לא אשכח את השעה, זה היה 6:36 בבוקר, הוא שולח לי הודעת וואטסאפ עם וויינט כזה, עצרו אותם. הם שני הקצנים. שהקצו מי יודע כבר כמה אנשים. זה היה ממש בהכרעה של, לא זוכר אם זה היה עם החוק של החפציבה או בלי החפציבה, אני לא זוכר. אבל מה שאני זוכר זה שמישהו כפוי טובה ואין לו הכרת הטוב, זכרו מה אני אומר לכם, סכנת נפשות. שיהיה סביבכם כל החיים אנשים שמכירים טובה אחד לשני. שאם עשית בשביל איזה חבר משהו, הוא יודע גם להגיד לך תודה. גם על הדברים הקטנים ביותר שיש. זה פרמטר לכל בן אדם, הכרת הטוב. אם יש בו את זה, היהדות ניכרת בו. כי היהדות בבוקר מתחילה במילה אחת. איך היא מתחילה? מודה. תודה השם שהארת אותי. ריבונו של עולם, תודה רבה לך שהארת אותי. יהודי, זה הכל אצלו זה מודה. תודה השם. אתם יודעים, זה בשבילכם אני אומר לכם את זה. תכף אני גם אגיד את זה פה, אבל שתדעו לכם את זה, שאחד הדברים הכי חשובים שיש לאדם, זה להגיד את המילה הזאת שהוא אסיר תודה למישהו. מה זה אסיר תודה? אני אסיר תודה על מה שעשית בשבילי עכשיו. אין מצווה ביהדות השבת הטוב. יש מצוות הכרת הטוב. מישהו עכשיו בא אליי, לברית או לחתונה או לבר מצווה, שם בי $1,000. אני יכול להחזיר לו את זה? אין לי $1,000, זה גם תהפוך אותי, אין לי. אבל מה יש לי אליו? הכרת הטוב, אני מוכיר לו תודה על זה. אני מכיר לו תודה על זה. ובן אדם שעשה לך טוב, אתה לא יכול להשיב לו טוב, אבל אל תשיב לו רע. זה מה שאומר הקדוש ברוך הוא, רק אל תשיב לי רע. אל תשיב לחבר שלך רע. תדעו לכם שכל הדברים והמרמור שבן אדם יש לו בחיים ואת
בכל החיים שלו ואת הכעסים, זה בגלל שהוא לא מכיר בטוב. כל מה שהוא יושב עם המרה השחורה שיושבת עליו, והוא לא שמח, והוא לא שמח במה שיש בו, זה בגלל שאין לו הכרת הטוב. כי מעל לך הכרת הטוב, להבין שכל מה שיש מסביבך זה מתנה, היית מאושר. היה לך טוב, כי היית מכיר טוב. אבל שאתה כל הזמן רואה רק רע כל הזמן, ואת הנקודות השחורות, אין באנשים, אין בך, אף פעם לא יהיה לך טוב. אם אתה לא מסופק במה שיש לך, אתה תמיד רק תחפש רע. אבל ברגע שאתה מכיר טוב, ושיש לך גם טוב בלב ובנשמה, אין שמחה יותר גדולה מזאת. אין בן אדם ששמח בחלק שלו, והוא יושב במר השחורה. מישהו מכיר טובה לחבר שלו, ובכלל, לכל מיני אנשים, בן אדם הזה לא יחסר לו כלום אף פעם, כי הוא מסתפק תמיד במה שיש לו. תמיד הוא מסתפק בדברים הקטנים שיש לו. אני אגיד לכם משהו, מקרה שאני מכיר אותו, לא סיפרו לי, לא אמרו לי, אני מכיר את המקרה הזה, ואני משנה בו כמה דברים, את הפתרון הסופי אני לא משנה, כי זה הפתרון, זה הסוף שלו, אין משהו אחר. אבל משום כבודם, אני חייב לבוא ולשנות את זה. למרות שביקשתי מהם אישור שאני בא, בדרך כלל אני, בדרך כלל, ברוב הפעמים אני מבקש אישור לבוא ולספר את הדברים, על מנת שעוד אנשים יתחזקו, כמו שאמרתי לכם, בתחילת השיעור, ולא ייפלו בזה. הייתה אישה אחת שלא יכלה להביא ילדים. היה לה בעל, הוא נפטר, היה לה אחרי זה עוד בעל, הוא לא נפטר, אבל הם התגרשו, כי היא לא הצליחה להביא ילדים. בסוף היא לקחה החלטה אמיצה. מה היא לקחה? לאמץ. ימצא איזה ילד. אמא שלו, חד ושלום, נרקומנית, השם ירחם. הילד הזה גדל עם השנים, ואני לא רוצה שאף אחד יעמוד בניסיון הזה. לעולם. אבל שזה ילד לא שלך, אתה עושה הכל כדי לא להחסיר ממנו כלום. גם שזה ילד שלך, אבל כל שכן שזה ילד לא שלך, שאתה תמיד אתה מגדל אותו מרחמים. ותדעו לכם, אני בתור אבא אומר לכם את זה, שאתם מגדלים ילדים מרחמים ונותנים להם הכל, אתם הפושעים הכי גדולים בהם. כי אתה נותן לו ונותן לו ונותן לו, וביום שלא יהיה לך לתת לו, ואתה תגיד לו לא, מצא לך איקס. כי אתה הרגלת אותו לזה שאתה רק נותן לו. ואתה מגדל דור של כפויי טובה. האמא הזאת, היא ככה גידלה את הילד, נתנה לו, לא החסירה ממנו כלום, שום דבר. רק העמיסה עליו והיא הניפה עליו הכל. הוא הגיע לגיל 18, הוא פתח את התיק אימות שלו, רצה לראות מי זאת אימא שלו. הלך, ראה מי זאת אימא שלו, עשה כמה מהלכים. אתם לא תאמינו מה שאני אספר לכם עכשיו, רבותיי, זה סיפור שזעזע אותי. אני חושב שאיזה יומיים אני כמעט ולא אכלתי כלום, מרוב הזעזוע שאכלתי. הוא שולח לה מכתב מעורך דין. למה? כי מגיע לו חצי מהבית. כי הוא גר בבית הזה, ומגיע לו שווי של הבית, לא שווי של כל הבית, אבל הוא רוצה את החלק שלו. הוא רוצה את החלק שלו. וזה משהו שהוא מקובל בעולם המשפט, אבל לא עכשיו. חכה. הוא רוצה עכשיו. אז מה אמא שלו מאמצת עשתה? מכרה חלק מהבית שלו. מכרה. הביאה לו את הכסף. אני אומר לכם את זה, תקשיבו טוב לכל החיים. אני אומר לכם, הסיפור הזה זעזע אותי באופן אישי, כי אני אומר לכם את זה. כל המידות בטלו בעולם מלבד מידה כנגד מידה. תדעו לכם. מי שרוצה לראות את הקדוש ברוך הוא בהופעה חיה, זה רק מידה כנגד מידה. אין משהו אחר. הבחור הזה הלך עם איזה מישהי. הכניס אותה להיריון. הכל היה בסדר, הכל היה טוב, הילדה נולדה, תה. גודלים. הילדה הזאת לא דומה לו בכלל. אני אומר לכם, זה סיפור של שנים. הסבתא עושה בדיקת אבהות. פה אין בארץ, חול. זה לא הילדה שלו. זה ילדה של מישהו אחר. הוא גידל ילדה לא שלו בכלל. שומעים מה אני אומר לכם? אתם תקשיבו אותו מה אני אומר לכם.
עוד פעם הוא הכניס מישהי אחרת להיריון. הנה, זה לא ניסויים. למה? היא גויה. הוא חשב שהוא הכניס מישהי אחרת להיריון. יצא בן, גם הבן הזה לא שלו. אין, החיים מתרסקים. שבן אדם כפוי טובה, הכל מתרסק סביבו. רבותיי, אני אומר לכם. אומרת התורה, אומרת זה המלבים הקדוש. תקשיבו טוב. ויפלו משה ואהרון על פניהם, ויער כבוד אדוני, אומר המלבים הקדוש. ברגע שיהודי נכנס לצער והוא נופל על הפנים, כמו שמשה ואהרון נפלו, ויער כבוד השם, הבכי שלו מגיע עד כיסא הכבוד. כך אומר המלבים. הצער שלו מגיע עד כיסא הכבוד. בגלל זה על משה ואהרון כתוב, ויפלו על פניהם ויער כבוד השם. כך אומר המלבים. אתם יודעים מה זה לצייר יהודי? אנחנו לא מבינים מה זה בכלל. גם אם בן אדם חושב שהוא לא ישלם על זה פה, סליחה שאני אומר לכם את זה, זה לא אני אומר את זה, זה התורה אומרת את זה. פוקד אבון אבות על בנים, על בני בנים, על שלישים ועל רביעים. כל ארבע דורות קדימה. לא לצייר בני אדם, לא לצייר אף יהודי. שאומרת הגמרא, כל המצייר יהודים יצטערו בניו. כל המנצל יהודים, יותר נכון הגמרא אומרת, ינצלו את בניו. אף פעם אל תצייר אנשים. אל תביא אותם לחז ושלום, לאיזה הצו שהם יפקו לקדוש ברוך הוא. כי אומרת התורה, אומרת זה המלבים הקדוש. הבכי שלו מגיע עד כיסא הכבוד. פסח לפני שנתיים. אבא אחד. אמר, זהו, אני לא רוצה לעשות לי בבית השנה הזאת, אני רוצה ללכת לאחת הבנות שלי. יש לו ארבע בנות, אם אני לא טועה, אני רוצה ללכת לאחת הבנות שלי. הזמינה אותו אחת הבנות, אמרה לו, אבא, אני רוצה אני, לבוא אלינו. באמת, הוא ואשתו הלכו, התארחו אצל אחת הבנות. אחרי החג, עובר יום, יומיים, שלוש, הבת עושה טלפון. מה, אבא, איך אתם? הכל בסדר, איך היה פה בחג? אתם נהניתם, אנחנו מאוד נהננו שהייתם. הכל היה בסדר, הכל היה טוב, כן. טוב, שיהיה לך יום טוב, אני אוהבת אותך, אני מגעגעת אליך. שכחה ללחוץ על האדום בשיחה. אתם מכירים את זה? שוכח ללחוץ end. ואז מגיע ה-end של החיים, end. שמה את הטלפון, מי עומד על ידה? בעלה. בעלה. מה את אומרת לו תודה? מה הוא הביא לי לחג? כוס ב-20 שקל של קידוש? מה הוא הביא לי לחג? זה. עשיתי קניות ב-2000. 20 שקל כושר קידוש. מי שומע את זה? אבא שלה. מנתק את הטלפון, שמע את זה ככה. שאף אף גבר, אף אבא פה לא יעמוד בניסיון הזה. אני אומר לכם, אני בתור אבא לבת, אני אומר לכם שזה... עזוב. הוא הביא לו בית לחתן הזה. בית, בית. כך בית, יש לך בית. אבל יותר גרוע מזה, חוץ מכסף, הוא הבאתי לך את הבת שלי. מה אבא עשה את זה, אתם יודעים? הוציא את הבת הזאת מהירושה. קיבלה מכתב, את לא בירושה שלי יותר. אבל אבא, למה? זה לא מגיע לו כלום ממני יותר. כל עוד הוא לצידך בחיים, הוא לא יראה ממני כלום. אני לא רוצה שתחיו אף פעם בניסיון הזה, אבל כפיות טובה מורידה מסך שחור. שאף אחד לא יעמוד פה בניסיון הזה. בחיים. לא להיות כפויי טובה. ולצערי הרב אני אומר לכם את זה, לא שאני כזה, השתבח שמו לעד בן פורת יוסף, אין לי את זה. אבל הכי מתאכזבים כל החיים מהאנשים הקרובים. לבריאות. הכי מתאכזבים בעולם מהאנשים הקרובים אליך. למה? אתה מצפה מהם. ברגע שתפסיק לצפות מאנשים, יהיה לך חיים סוכריות. כי כל האכזבות שחווית אי פעם, בין הקשות, בין הקלות יותר, זה כי ציפית. כי זה אתה חשבת. זה כי אתה דמיינת. ושדמיינת וחשבת, אתה גם התאכזבת. אין מהאחים, אין מהאחיות, אין מההורים, אין מהרב שלך. אל תצפה לאף אחד מכלום. אין לך חיים הרבה יותר טובים ושקטים. אבל ברגע שציפית, תתכונן. אתה יודע למה? תתכונן לזה שאתה יכול אי פעם להתאכזב. כי ברגע שמצפים... אתה גם התאכזב באותה רמה. ואומר הביאור מתוק מדבש על הזוהר הקדוש, שמי שהוא מכיר טובה לכפוי טובה זה ההפך היחיד בין רחמן
לאכזר. מי שבן אדם שהוא כפוי טובה, זה הדבר, הוא אומר, הרב דניאל פריש, הכי קרוב לאכזריות. תכף גם בסוף השיעור תבינו למה אני ככה, מה הרב, כזה מגזים, וואי, איזה הגזמות, וואי, איזה קיצוניות, וואי, איזה זה. זה לא אני אומר את זה. אני נותן לכם דוגמאות מהחיים, שחלילה אנחנו לא נעבור על הדבר הזה. אף פעם אל תהיה לעולם כפוי טובה. הייתה מישהי שהייתה מתקשרת אליי, אני אומר לכם, אני לא רוצה חד ושלום, אני לא אומר סתם, אבל אני גם לא אגזים. במשך כמה חודשים טובים, כל ערב שבת הייתה מתקשרת אליי. הרב, תברך אותי בבקשה, שהבנות שלי יחזרו לדבר איתי, אני מתחננת אליך. יש לה 8 ילדים. 8 ילדים, שתי בנות לא מדברות איתה. שתי בנות. לא רוצה לדבר איתה. אמרתי לה, מה עשית להם? קיללת אותם? אמרתי לה, פלונית, עשית להם משהו? קיללת אותם? אמרת להם משהו? הרחקת אותם? עשית משהו? היא אומרת לי, לא עשיתי כלום, הרב, שום דבר, באמת שלא. עד שאחרי כמה חודשים עלה לי איזה בינה, מאז היא כבר לא התקשרה לה יותר, כן? שאלתי איזה שאלה, אמרתי לה, תגידי לי, איך היו יחסים שלך עם ההורים שלך? אומרת לי, שאלה, מה? השתבך שמולד. מה, איפה אמא שלך? אמא שלי, היא נפטרה לפני כמה שנים. אמרתי לה, כמה שנים? אמרת לי, 4 שנים, ואיך היחסים איתה? מעולים. אמרתי לה, ואבא שלך, איך היחסים איתו? אמר לי, תראה, עם אבא שלי לא דיברתי 22 שנה. גם שהוא נפטר, לא הלכתי אפילו ללוויה. אמרתי לה, הנה השתי בנות שלך בתוך ה-22 שנה, שלא רוצות לדבר איתך. תדעו לכם שהורים חס ושלום, מקפידים על הילד שלהם, זה יכול להיות חס ושלום הכי מסוכן שיש בעולם. זו אחת הסיבות שאנחנו מביאים את הילדים שלנו, כל ערב שבת, ככה כותב הרב בציון מוצפי, בספר שלו, שבת בציון, הוא כותב שאחד הסיבות שמביאים את הילדים בערב שבת לברך אותם ולהגיד להם ולאחל להם, זה בגלל שחד ושלום אם באותו שבוע שלא יהיה איזה קפדה על הילד, שאתה הקפדת עליו. אז מה אתה עושה ביום שישי? כל שבוע אתה מביא את הילדים ואתה מברך אותם. למה? להסיר שחד ושלום אתה לא תקפיד. אמרתי לה, לכי לאבא שלך לקבר עם 10 אברכים ותבקשים ממנו סליחה ומחילה על מה שעשית לו ועל מה שהולד לו. ועל זה שלא דיברתי איתו וציירת אותו. הוא עשה לך משהו? אומרת לי לא. אמרתי לה, מה, הוא חד ושלום, הוא עשה לך משהו? מה, משהו זה? אומרת לי לא. היה בינינו איזה ויכוח על הירושה, שעוד הייתי צעירה, והיה לי רק איזה ילד אחד או שניים, אני לא זוכר כבר מה היא אמרה לי. ופשוט עזבתי את הבית, ומאז אני לא דיברתי איתו. 22 שנה עד שהוא נפטר, וגם שהוא נפטר לא הלכתי ללוויה שלו. שתבינו מה זה הדבר הזה של כפיות טובה. תראו לכם שאצל הקדוש ברוך הוא, אתם לא תאמינו מה אני אגיד לכם. זה נאמבר 1. בן אדם שהוא כפוי טובה. וזה מה שאומרת הגמרא במסכת סנהדרין, דף קוף ג'. ירובעם בן נבט החטיא את עם ישראל בעבודה זרה. אחאב היה גם עובד עבודה זרה, גם החטיא את עם ישראל בעבודה זרה, וגם היה עושה עוד פשעים על הדרך. מנשה היה הורג אנשים ורוצח ועובד עבודה זרה. והכניס אפילו פסל לבית המקדש. ועשה דברים איומים ונוראים. אמון שרף את התורה, ואלה סממית על גבי המזבח. אמון זה גם מלך היה. אמון, אומרת הגמרא, בעל אמו, בעל אמא שלו, מנשה, בעל אחותו. ואמר רבי יוחנן, חד אמר שרף את התורה, וחד אמר שבעל אמו. אמרה לו אמו, כלום? יש לך הנאה ממקום שבאת ממנו? חד ושלום. תגיד לי, יש לך הנאה ממקום שבאת ממנו? מה אומר לה? מה פתאום? אני להכעיס את בוראי באתי. אני רוצה להכעיס אותו. נראה לך? עד שבא מלך יויקים, אומרת הגמרא, כי את היויקים, אמר, כמי לא יעדי להרגו זה? אתם בכלל לא יודעים להרגיש את השם. מה אתם עושים? עבודה זרה, שפיכות דמים, גילוי עריות, זה כלום. אתם לא יודעים. אנו צריכים לאורו, לשמש, נכון? השמש משמשת הקדוש ברוך הוא. כל יום היא עולה ויורדת. המחדש בטובו, בכל יום תמיד, מעשה בראשית. כל יום הוא מעלה את השמש. כל יום הוא בא ומביא אותה, היא מהירה עלינו, נכון? אנחנו צריכים את השמש? אמר להם לא. לא צריכים את השמש. יש לנו זהב.
ומה הזהב עושה? היה לו אבן הזמרגד גדולה כזאת שמאירה את כל החדר, כמו פה, פלורסנט. תגידו לקדוש ברוך הוא שאנחנו לא צריכים את השמש שלו. הנה הזהב מאיר לנו. לא צריך את השמש. אומרת הגמרא, והלא נאמר, לי הכסף ולי הזהב, נאום השם. אומרת הגמרא, לא. השמיים שמיים לאדוני, והארץ נתן לבני אדם. מה שיש בארץ זה שלנו, מה שיש למעלה זה שלו. והוא חטף הכי הרבה. למה? כפוי טובה. אני כל יום מביא לך את השמש, מהירה, על הארץ ועל הדרים עליה. יש אפקט החממה, נכון? כל הצמחים, הכל נושם בגלל השמש, ואתה אומר שאתה לא צריך אותה. אתה לא מתבייש, כפוי טובה שכמותך. תראו מה זה אצל הקדוש ברוך הוא הכפיות טובה. מהגמרה הזאת, מה אתה שומע? שזה אפילו יותר גרוע מכל מה שאמרנו. כי זה לא מכניס את הקדוש ברוך הוא כמו שאתה כפוי טובה לבני אדם. ועכשיו תבינו למה אמרתי את זה. כי אומר הפרקי דרבי אליעזר הגדול, שזה היה רבו של רבי עקיבא, כל הכופר בטובתו של חברו סופרו, כופר בטובתו של הקדוש ברוך הוא. תראה, זה שאתה כפוי טובה לחבר שלך, זה רק אבן דרך לפני שאתה מגיע לכפיות טובה אליי, אומר הקדוש ברוך הוא. זה רק המקפצה הבאה. ממי לומדים את זה? אומר רבנו, ממי? מפרעו. הנה קם מלך חדש במצרים אשר לא ידע את מי? את יוסף. אתה כופר בטובתו של מי? של יוסף. שעד עכשיו הוא הזין את מצרים ונתן להם. סופך, שמה תגיד פרעו? מי זה השם? מי זה השם אשר ישמע בקולו? מי זה הקדוש ברוך הוא? איפה יש פה י' קיבה? מי זה י' קיבה אף קי? מי זה הקדוש ברוך הוא? אומר דה לך, שורש, כל הדברים שדיברנו פה, כל השיעור, אם כפרת בטובה של חבר שלך, של חברה שלך, של אמא שלך, של אבא שלך, של מי שאתה רוצה, זה רק מדרגה לפני שאתה כופר בי, בטובה שלי. ואין כפירה יותר גדולה, אין כפירה מזה שאתה כופר בקדוש ברוך הוא, בטובה שלו. שואל את הבן אדם, תגיד לי איך אתה מרגיש? וואלה, כואב לי הגרון. ותגיד לי, כל האיברים שלך בגוף, הכל במקום. הידיים, אתה זז, אתה נושם, אתה אוכל, הכל בסדר איתך. תגיד לי, מתי בירכת ברכת המזון פעם אחרונה? מתי? מתי אתה אומר לקדוש ברוך הוא, אני אגיד לו בדרך שלי. מה זה בדרך שלי? הוא קבע איך להגיד לו. הוא אמר, בירכת. וברכת את השם אלוקיך. בירכת לקדוש ברוך הוא. לא שהוא צריך אותך, אתה צריך אותו. אתה צריך את השם יתברך. הוא לא צריך את הטובה שלך ואת הברכות שלך. אבל אני אומר ברוך אתה. ברוך זה אתה מציין שהוא מקור הברכות. אתה אומר ברוך אתה. ברוך אני מציין, אני לא מברך אותו את השם. השם לא צריך את הברכות שלי. הוא אדון הכל היה הווה ויהיה. אתה יודע מי צריך את הברכות? אתה. שלא תהיה כפוי טובה. יש לך אוכל, שתייה, תברך. יש לך אישה, אתה מברך עליה ביום של החופה, שהחיינו, על הכל הקדוש ברוך הוא תיקן ברכות. לא בשביל להודות לו. זה לא משנה אותו. הוא לא נהיה יותר גדול או יותר קטן חוץ מכבודו. זה משנה אותך. כשאתה מודה לבני אדם, אתה משתנה, לא הם. אתה משתנה. כשאתה מכיר טובה לכל דבר לבני אדם, אתה משתנה. אתה נהיה בן אדם יותר טוב. אתה נהיה יותר בן אדם שכיף להיות איתו. נכנס עכשיו איזה בן אדם, זה שלום, שהוא הכי גפתן בחבר'ה. כולם, אוי, למה הוא בא, למה הוא בא, זה יאללה. הם לא אומרים את זה, אבל בלב. למה הוא בא, למה הוא בא. הוא הולך, כולם שמחים, איזה יופי, הוא הלך, איזה כיף. למה? אנשים לא אוהבים אנשים כפויות טובה גפתנים, לא אוהבים את זה. אנשים לא אוהבים שאנשים חושבים שהם איזה משהו. אתה יודע, הקדוש ברוך הוא, עוד כמה פרשות, אומר למשה רבנו, תן מכה ליאור, תהפוך אותו לדם. אומר לו, לא. אומר לו, למה? אומר לו, תן מכה ליאור. מה כתוב? ויח אהרון את היאור. למה אהרון? משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, היאור הציל אותי.
היור, שמתם אותי, אמא שלי שמה אותי בתיבת גומה, ודום המשטה, תיבה קטנה על היור. היור הציל אותי, הוא גרם לי שלא יקרה לי כלום. אני יכול להרביץ לו? אבל הקדוש ברוך הוא אומר לו, אבל זה דומם. אמר לו, אתה תרביץ לדומם, אתה תרביץ גם לבני אדם בסוף. אתה לא תיתן הכרת הטוב לדומם, גם לבני אדם, אתה תכיר, אתה תרביץ להם בסוף. לא מוכן. מי נתן את זה לאדמה? מי נתן? בעמקה של הכינים, מי? גם אהרון. למה? אמר לו למשה רבנו, תן לו מכה. אמר לו, לא. אבל עוד פעם, זה חול. אמר לו, נכון. אבל המצרי, התמנתי אותו בחול. החול הזה הציל אותי, אני לא מרביץ לו. הכרת הטוב שבעולם זה בן אדם שהוא ענוותן. הוא יודע, לי לא מגיע כלום. הוא יודע, וכל גם מה שיש לי, הכל זה מתנת אלוקים. לענבים ייתן חן. מה זה לענבים? בן אדם שהוא ענב. ייתן לו חן. חן, הוא נכנס, כולם אוהבים אותו. שמחים שהוא הגיע. למה? כיף לשבת איתו. כיף לשבת בחברתו. לא כל הישיבה עם החבר'ה, אני ואני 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 ואני. כיף לשבת עם אחד כזה. שהוא יודע שהוא זה כלום, זה שום דבר. וזה הדגל של הכרת הטוב. בן אדם שהוא בעל ענבה, ענוותן. ככל שבן אדם יותר יעבוד על המידה הזאת של הענבה, ככה יהיה לו הרבה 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 יותר טוב. ואומר שלמה המלך, לא תמיש רעה מביתו אף פעם של הבן אדם הזה. תקשיבו, אני לא מפחיד אתכם. אני אומר לכם מה שהתורה כותבת. לא בא להפחיד, אני בא שתצאו עם משהו בידיים מהשיעור הזה. שלא להיות אנשים שהם כפויי טובה. שיהיה לכם הכרת הטוב. ואומר, ולא תמיש רעה מביתו, כותב הבן איש חי, רעה זה שם של מלאכית. שהיא מגיעה לבית הזה של בן אדם שהוא כפוי טובה, והיא לא יוצאת משם. הכל מתבלגן לו. אין לו חיים טובים, אין לו שקט עם אשתו. וידעו לכם, לא לבוא ולחדש לכם כלום. בן אדם שאין לו שלום בית, גם אם יהיה לו הרבה כסף, יהיה לו הרבה זהב, אבל בחוץ הוא אחלה גבר ובבית הוא גרב. אין לו באמת חיים. כי אין לו חיים בבית ולא עושים אותו משהו, ואין לו שלום בית והוא כולם הוא בריבים עם אשתו. הרב שטיינמן זצ"ל היה אומר שצריך לעשות לאחד כזה מי שברח. כמו שעושים לכל החולים ביום שבת, גם לא צריך לעשות על יד ההיכל, כי בן אדם כזה אין לו חיים. כי תועבת אדוני כל גבה לב. זה לא מריח טוב לשם בן אדם שהוא גאפתן. גאפתן, כפוי טובה, הולך ביחד בשילוב. כמו שאומרת הגמרא, המלאק. דור צדיק, רוצה להגיד לך משהו. מעומק הלב. עשית לי נחת רוח גדולה היום, אתה לא יודע עד כמה. שאמרו לי שיש ילד אחד שרוצה לעשות שיעור תורה לרפואת ההורים שלו. להצלחתם, לבריאות האיתנה שלהם, לרפואה שלהם. אין דבר שמשמח אותי יותר מזה. שהוא רוצה להכיר להם טובה על מה שהם בשבילו. על מה שהם היו בשבילו. על מה שהם בשבילו גם עכשיו. ואיך אמרת לי פה? ההורים שלי בשבילי זה הכל. ככה צריך להיות. עשית לי נחת רוח עם זה, תדע לך. אפילו שבאנו היום, השתדלתי לבוא גם בשעה המוקדמת והכל, ולעשות שיעור תורה לרפואת ההורים שלך, ולהצלחה שלהם, וגם של שמואל בן רוזה, שמשלח לו גם בריאות איתנה ורפואה שלמה. ואני אומר לך שבאמת, באמת, אני בתור אבא, אני אומר לך שאין גאווה כזאת גדולה, שילד עושה למען ההורים שלו. אין גאווה כזאת. שזה הדבר הכי גדול שיש. אתה יכול לבוא לפאר את ההורים בכסף, בזהב, בקילוסים, בהכל. אבל להביא להם שיעור תורה, אין מתנה יותר גדולה מזאת. תאמין לי. ושמי שמכבד את ההורים שלו, אומר הקדוש ברוך הוא, אותי הוא מכבד. כך אומר הכלי יקר. למה הקדוש ברוך הוא שם את כבד את אביך ואת אמך? בצד שלו, של בן אדם למקום, במצוות, אומר הכלי יקר, כי כל מי שמכבד את ההורים שלו, אותי הוא מכבד. שלושה שותפים באדם, אביו ואמו, והקדוש ברוך הוא. שבעזרת השם, השיעור הזה יהיה מגנה ומצלה על כל עם ישראל,
ועל כל חיילי צה"ל בכל הארץ, בין באוויר, בין בים, בין ביבשה, וכל כוחות הביטחון בעזר השם. אני אגיד לכם שבאמת באמת נהניתי היום לבוא לפה, לשיעור הזה. בעזר השם, גם כמו שאמרת, להשבה של כל החטופים במהרה בימינו. ובאמת באמת, תודה רבה לכם שהקשבתם לי, הייתם. תשתה משהו, אל תתרגש לי יותר מדי, תשתה משהו. ושבעזרת השם, השיעור הזה יהיה לרפואה שלמה ולבריאות איתנה. שלום בן קלפו, השם ישמרו ויחייהו, ושרה בת ברכה, השם ישמרה ויחייה, לחיים טובים, ארוכים, ולשלום בעזרת השם, שהמשפחה ודרור באו ועשו את זה, זה דבר שאין לו שיעור ואין לו ערך, כמו שהמשנה אומרת, שלדברי תורה זה עד אין קץ, ובעזרת השם, גם כל השיעור הזה יהיה להצלחתו של ליאור בן אורלי, השם ישמרו ויחייהו, וישלח לו בריאות, הצלחה ורפואה שלמה ובריאות איתנה, ובזכות זה שמי שתרם את זה, אז השם ידבר ישלח לו גם ברכה, הצלחה, שלום בית אמיתי, ורפואה שלמה ובריאות איתנה לו ולכל המשפחה, במהרה בימינו, אמן ואמן. מי שירצה להזמין שיעור תורה כמו שדרור פה הזמין עם המשפחה, אפשר לעשות את זה בטלפון שניתן אותו מיד, 052-977-1033, 052-977-1033. על הקדוש, תודה רבה לכם. מי ייתן ואנחנו נהיה תמיד ונתבשר בבשורות טובות, ישועות ונחמות, כל עם ישראל, ושיהיה ברכה, הצלחה לכל מי שבא לפה היום, ותודה רבה לכם. מי ייתן ויגיע המשיח במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חנה מן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזגול ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.